פרשת קורח. נתחיל עד שיתכנסו כולם. הנושא שלנו היום זה מחלוקת. מחלוקת. פעם אבא שלי אמר לי, אני זוכר, מחלוקת זה אותיות חלק מוות. שמי שמשתלב במחלוקת לא יצא נקי. חס ושלום. למה? שראינו שבמחלוקת אפילו תינוקות בני אומן קיבלו עונש. בדרך כלל עונשים מגיל 20 ומעלה, מיתת בידי שמיים. אבל פה במקרה של המחלוקת נענשו אפילו תינוקות ויונקי שדיים, כמו שכתוב, ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בני אליאב ואון בן פלט בני ראובן, ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו200. תשימו לב מי חלק על משה, נשיאי העדה קריאי מועד אנשי שם. בקיצור, כל אלה שחלקו על משה זה לא היה אנשים פשוטים, פשוטי העם, זה היו ראשי העם הגדולים שבעם. וקורח, כמו שהתורה אומרת, מה ראה כוח לשטות זו שהלך ולחלוק על משה? הרי הוא היה מטועני אהרון, הוא לא למד? מה היה חסר לו? היה לו כסף. אנחנו כשאנחנו רוצים להגדיר מה זה עשיר, אנחנו אומרים עשיר כמו קורח. לא חסר לו גם כסף, לא חסר לו משרה טובה. אבל כתוב, שלמה המלך אומר, חוכמות נשים בנתה ביתה ואיוולת בידיה תהרסנה. חוכמת נשים בנתה ביתה, הדוגמה לכך, התורה אומרת, אשתו של און בן פלט, אישה חכמה מאוד, הצילה אותו ממוות בטוח. היא ידעה שהוא הולך להצטרף לקורח. מה עשתה? באותו יום של המפגש המכריע, שהוא היה צריך להיפגש עם קורח וכל החבר'ה, והוא היה צריך ללכת מהעולם, מצפתה את זה כי היא ידעה מזה משה. היא אמרה לו, לאן אתה הולך? מה אתה עושה? אם משה רבנו יהיה הרב, אתה תהיה תלמיד. ואם קורח יהיה הרב, גם אתה תהיה תלמיד. אז ממה נפשך? על מה אתה הולך? בוא נשב ביחד, נעשה קצת איזה סעודה ככה ביחד. ישבו ביחד, אכלו ושתו. נתנה לו לשתות עד שירדים אותו. הוא נרדם. והיא עומדת בפתח האוהל, פרעת ראש, הורידה את הכיסוי ראש ופרעת הראש שלה. כשבאו כל החבר'ה לקרוא לאון בן פלט, שאבוא להצטרף לחבר'ה, אז הם הגיעו לאוהל. הם ראו את אשתו של און בן פלט, פרעת ראש, אמרו השם רחם, שמירת העיניים, עצמו את העיניים וברחו. אתם מבינים? לשמור על העיניים כן, אבל מחלוקת שזה מדאורייתא, כן. גם זה מדאורייתא. אבל אתה מבין איך האור והחושך משמשים את האדם ברבוביה. ברוך הבא. מבהיל. רבותיי, הוא נרדם, ואחרי שקרה מה שקרה, מה קרה? אומרת התורה, ויקהלו על משה ועל אהרון ויאמרו עליהם, רב לכם כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם אדוני, ומדוע תתנשאו על קהל השם? תראה איך קורח יוצא על משה ואהרון. מה פתאום אתה משה נהיית נשיא, ואח שלך אהרון נהיה הכהן, והילדים שלו סגני כהונה? למה אתם מתנשאים? שאל אותו, אמר לו, תגיד לי, פתיל תכלת אחד שאני כורך אותו בציצית, הוא פותר את כל הציצית? כן. ואם הטלית כולה תכלת, יכול שכן שתפתור, נכון? הוא אומר, בשביל מה צריך אתכם? בשביל מה צריך שאתה תהיה הראש, הפתיל תכלת? כל העדה כולם קדושים, כולם פתיל תכלת, לא צריך אותך בכלל. ועוד אומר המדרש, אמר לו, פרשה אחת שבתורה שמים אותה במזוזה,
בפתח בכדי לשמור על כל הבית. כל שכן בית שכולו מלא ספרים יפתור את הבית. והנה יש לי ספר תורה, פה מלא ספרים, תראה כמה פרשיות יש פה. מלא, אלפים של פרשיות, כל שכן שזה יפתור, אז לא צריך. הוא בא לרמוז לו, תשמע, אנחנו לא צריכים מנהיג. לא צריכים לא אותך ולא את הארון. כל העדה, כולם קדושים ומדוע תתנסו על קהל השם. מה כתוב שם רבותיי? משה בא אליו ואמר לו, רגע, מה אתה רוצה? מה הסיפור שלך? מה אתה בא אליו בטענות? לך לקדוש ברוך הוא, בחר בי. לך, תעוף מפה. לא. מה משה עושה? הרי מי בחר בו? משה המציא את עצמו? אמר, אני אהיה מלך? מה פתאום? הקדוש ברוך הוא אמר לו, ומינה אותו להיות המנהיג והשליח, לגאול את עם ישראל וללכת איתם במדבר, לתת להם את התורה ולהכניס אותם לארץ ישראל. אבל כביכול משה רבנו עשה איזה כמה דברים שהלוואי עלינו את העבירות שלו, שבעבור זה הוא לא זכה להיכנס לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא בחר בו. אז מה משה רבנו? הוא יוצא כנגד קורח? מה פתאום? כתוב, וישמע משה ויפול על פניו. נפל על פניו. וישמע משה ויפול על פניו. אומר רש"י, מפני המחלוקת שכבר זה בידם סירחון רביעי. למה הוא נפל על פניו? זה כבר הדבר הרביעי, הטעות הרביעית שעם ישראל עושים. הדבר הראשון אומר רש"י, חטאו בחטא העגל. אחרי זה במתאוננים. ואחרי זה במרגלים. ועכשיו במחלוקת קורח ועדתו. ויפול משה על פניו. נופל על הפנים. וואי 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 וואי. וידבר אל קורח ואל כל עדתו לאמור. בהתחלה הוא אמר להם, תראו, אתם לא חולקים עליי. אם אתם חולקים על הקדוש ברוך הוא. זה השם מינה אותי, אני בכלל לא רוצה להתווכח איתכם. יש, כתוב שמה ברועי מקנה לוט ורועי מקנה אברהם, כתוב שמה ויהי ריב בין רועי מקנה לוט לרועי מקנה אברהם. מה זה ריב? זה זכר. וזכר הוא לא מוליד, נקבה היא מולידה. כשאברהם רואה את לוט, מה אומר לאברהם ללוט? אל נא תהי מריבה ביני וביניך. תשמע, בוא, שלא יהיה מריבה בינינו. עם הימין והשמאלה, ועם השמאל והימינה. אם אתה רוצה ללכת שמאלה, לך שמאלה, אני אלך ימינה. אם אתה רוצה ללכת ימינה, אני הולך שמאלה. בוא ניפרד בינינו, חבל שלא תהיה מחלוקת. שים לב, כתוב בהתחלה ויהי ריב, היה ריב, מה זה? ויכוח, פשוט, קטנטן. למה אתם עושים ככה? והרועים האלה אומרים, מה פתאום? אנחנו לא עשינו ככה, ואלה אומרים, כן עשיתם ככה, נהיה ריב. אז אברהם אבינו חכם. המדרש אומר, למה דומה המחלוקת? זה כמו נהר שיש לו סכר, ולפעמים פותחים מהסכר איזה כמה חורים בכדי להשקות את השדות. ואם לא סוגרים אותם בזמן, אז מהלחץ של הנהר, של המים שרוצים לפרוץ את הסכר, החור הולך ומתפתח עד שנפער כל החור כולו לגמרי, והמי הנהר שוטפים את כל העיר. ככה זה המחלוקת. אם לא עוצרים את המחלוקת בזמן, נגמר הסיפור. הנה לכם סיפור מפורסם, סוף מסכת גיטין. הגמרא שם מספרת, אומרת הגמרא, שבגלל קמצא ובר קמצא נחרב בית המקדש. מה זה קמצא ובר קמצא נחרב בית המקדש? פעם אחת איזה מישהו עשה מסיבה ענקית באותה תקופה, והזמין את כל גדולי הדור, תלמידי חכמים, אנשים מהסלטה ושמנה של ירושלים. הזמין אותם למסיבה הזאת. בין היתר, הוא ביקש להזמין את קמצא. ובמקום שהזמינו את קמצא, בטעות הזמינו את בר קמצא. יש את קמצא, בר קמצא זה הבן של קמצא. ובר קמצא, הבן של קמצא,
הוא היה שונא של אותו אחד בעל הסעודה. שונא, מה זה שונא? היה ביניהם ויכוח, הגיעו למצב של שנאת חינם. בקיצור, שלום שלום ואל תבוא לי בחלום. לא רוצה לראות אותך יותר, היה ביניהם ויכוח לא נעים. לא פחות עשה משתי עם. הוא רואה את מלכם שם, אמר לו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? אמר לו, מה אני עושה פה? אתה הזמנת אותי. אמר לו, מה פתאום? אני הזמנתי את קמצא, לא אותך. אני הזמנתי את אבא שלך, לא אותך. מה באת לפה? תעוף מפה. אמר לו, תשמע, אל תעשי לי פדיחות. בבקשה, אני מתחנן לפניך. אני מוכן לשלם את הסעודה שלי. רק תעזוב אותי פה בשקט. אמר לו, תשמע, אם אתה לא יוצא מפה, אני תופס אותך בשערות, ואני מוציא אותך בכוח. אמר לו, תגיד לי, כמה עלתה לך הסעודה הזאת? אני מוכן לשלם לך חצי סעודה. 1,000 שקלים אני מוכן לשלם לך, 10,000 שקלים, ורק אל תפגע בי. אל תבזה אותי לפני כולם, אל תוציא אותי. ואנשים מסתכלים, ואף אחד לא מדבר. אמר לו, תשמע, אם אתה לא קם, אני תופס אותך בשערות ובאוזניים ומעיף אותך חוצה. תקום מיד זה החוצה. לא רוצה שתהיה פה. מה, אתה משחק אותה ראש קטן? אמר לו, תשמע, אתה יודע מה? אני מוכן לשלם לך את כל הסעודה. אל תעשה לי פדיחות. אל תוציא אותי. אני סתם מתבייש. אמר לו, אני מוכן לשלם לך את כל הסעודה. יצא החוצה. יצא החוצה. אומרת הגמרא, ככה עשה לי, אני אראה להם מה זה. תלמידי חכמים פה היו והם לא מיחו, ראו אותו ככה פוגע בי, מבזה אותי לפני כולם, וכולם פה שותקים. רואים את הבעל מחלוקת הזה, הרשע הזה ככה עושה לי, אני לא אוותר להם. הלך לקיסר. קיסר, רומאי רשע, שונא ישראל. אמר לו, תשמע, אתה יודע, היהודים האלה, אני יהודי, אני ביניהם, הנה, אתה רואה, יש לי ברית מילה, אני מניח תפילין כל יום. ולא, יש לי שטריימל, אני חרדי. אני חי ביניהם, אבל תדע לך, הם עובדים עליך בעיניים. אמר לו, למה? אמר לו, תראה, אפילו תנסה להביא להם קורבן שהקריבו אותו, הם לא הקריבו אותו. הרמב"ם כותב שאם גוי רוצה להביא קורבן לבית המקדש, מקבלים ממנו. ככה הרמב"ם כותב, בהלכות קורבנות. אם גוי רוצה להביא קורבן לבית המקדש, מקבלים ממנו, ומקריבים אותו. ברוך השם. כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. אבל אם יהודי שמחלל שבת, אומר הרמב"ם, רוצה להביא קורבן לבית המקדש, לא מקבלים ממנו. תראו, במקרה הזה פה הרמב"ם פסק, שחס ושלום בן אדם שהוא מחלל שבת, בר מינן, ושכותב רבנו חיים מוולוז'ין, בר מינן הוא פוגם בעולמות העליונים, בר מינן. אדם שהוא מחלל שבת. יותר גרוע אפילו מטיטוס הרשע. כך הוא כותב הרב. אמר לו, איך תוכיח לי? אמר לו, תראה, תביא לי קורבן. אני אתן להם, תראה שהם לא, תראה, הם לא יקריבו אותו. והביא לו קורבן שלישי לבטן, הכי משובח. משהו עגל יפה יפה. משובח. אמר לו, כך, לך תיתן להם. אומרים חכמים, הוא עשה לו פנס בעין. פסל אותו. דבר כזה, בהלכה כתוב, אסור להקריב אותו על גבי המזבח. הגיעו לשם לבית המקדש, הביאו אותו, אמר להם, תשמעו רבותיי, זה הקיסר, הביא את זה, הוא רוצה לתרום את זה לבית המקדש, הוא רוצה שתקריבו את זה לכבוד הקדוש ברוך הוא. התחיל להיות ויכוח ביניהם. מצד אחד זה קיסר. אי אפשר לפגוע בקיסר. משום מוראה של מלכות. ומתוך שלום. בואו נקריב את הקורבן. שלא יהיה לנו בעיות. מצד שני, יגידו שאם אנחנו נקריב את הקורבן הזה, יגידו שיהיה מותר להקריב בעלי מומין על גבי המזבח.
אז מה נעשה? זכריה בן אבקילס, זה היה. הוא התחיל להתווכח איתם ואמר להם, רבותיי, יגידו שיהיה מותר להקריב בעלי מומין על גבי המזבח, לכן אני אומר שאסור להקריב אותו, לא יקריבו אותו. הקיסר כעס, אומרת הגמרא, סייע הקדוש ברוך הוא בעד בר קמצא והחריב את העיר ירושלים. מהקטע הזה התחיל החורבן של העיר ירושלים. אותו רשע שנטל מום בעגל הזה והביאו אותו ליהודים שיקריבו אותו בבית המקדש והם לא יקריבו, פה הצליח להדליק את הקיסר, והקיסר נדלק והדליק את הגפרור הראשון שהצית את כל ירושלים החל מבית המקדש קודש הקודשים עד שכתוב שם ציון שדה תחרש, נחרשה העיר ירושלים. נהיה צער גדול מאוד מאוד בכל העולמות. למה? תראה מה זה. זה יכול להיעצר, הטיפש הזה, הטיפש הזה בר קמצא. יכול ללכת, לשתוק, ללכת לצד. ואחרי זה לבוא לחכמים, להגיד להם, תגידו, אתם לא מתביישים, אף אחד לא ממחד, תשאל שאלות. אבל זה נורא רבותיי. תראו מה זה אומר מורנו הרב יורם אברג'ל זכר צדיק קדוש לברכה, הוא אמר, תראו מה זה בן אדם פשוט כמו בר קמצא. הקדוש ברוך הוא חס על כבודו, היה מוכן לוותר על העיר ירושלים, על בית המקדש, על המזבח, על הכל, רק לא לפגוע ביהודי פשוט. אסור לפגוע בשום יהודי. אתה צריך לדעת שאתה מדבר עם יהודי, אתה מדבר עם הבן של הקדוש ברוך הוא. ואם אתה פוגע ביהודי הזה, אתה פוגע בבן של הקדוש ברוך הוא. אמר להם משה, וידבר אל קורח ואל כל עדתו לאמור, בוקר והודע השם את אשר לו ואת הקדוש ויקריב אליו, ואת אשר יבחר בו יקריב אליו. מה הבעיה? בוא נעשה איזשהו ניסיון, ומי שינצח, מי שיבחר בו הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייקח אותו והוא ישמש אותו. זאת עשו, זה הניסיון שנעשה. קחו לכם מחטות קורח וכל עדתו, מחטות, ותנו בהם אש, מחטה זה כמו כף, תשימו בפנים אש, ושימו עליה קטורת לפני השם אחר, והיה האיש אשר יבחר השם הוא הקדוש רב לכם בני לוי. עכשיו שימו לב, התורה אומרת דבר מבהיל. ככה בפרקי אבות, בפרק ה' במשנה כ' כתוב, בפרקי אבות כתוב איזה מחלוקת לשם שמיים? מחלוקת הלל ושמיים. מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, מחלוקת קורח ועדתו. יש פה שתי דברים. קודם כל, מה שייך פה להשוות בין הלל ושמאי לבין קורח ועדתו? ודבר שני, כשאתה אומר מחלוקת, אז מה זה מחלוקת קורח ועדתו? היה צריך להגיד מחלוקת קורח ומשה. אז מה זה מחלוקת קורח ועדתו? אז התשובה היא מאוד פשוטה. משה בכלל לא היה במחלוקת. הוא לא הבין על מה הם מדברים בכלל, הוא לא היה איתם. הפוך, כתוב ויפול משה על פניו. אמר וואי, זה כבר הדבר הרביעי שהם כבר רוצים לעשות טעות עם הקדוש ברוך הוא, והפעם אני לא יודע מה שנעשה. פעם מקודמת הקדוש ברוך הוא רצה, חס ושלום בחטא העגל, ערף ממני ואשמידם. זהו גמרנו, אני רוצה למחוק אותם. משה רבנו התפלל, ביטל. אחרי זה מרגלים, אחרי זה מתאוננים, ועכשיו מה עכשיו? עוד פעם. ויפול על פניו. זאת אומרת שמשה רבנו בכלל לא היה במחלוקת. אז מה זה הגדרה בעצם של מחלוקת לשם שמיים? הגדרה של מחלוקת לשם שמיים היא, זה כששתי חכמים כמו הלל ושמיים מתווכחים ביניהם, הוויכוח ביניהם זה בכדי להגיע לאמת. הלל טען שהאמת נמצאת אצלו, ושמאי טען שהאמת בעצם נמצאת אצלו. כתוצאה מהוויכוח הזה, חייב מהם להיות מישהו צודק, שהאמת באמת תהיה איתו. אם במקרה, כמו שברוב המקרים האמת הייתה עם הלל, קם שמאי, נשק אותו על ראשו, ועת בסופה. בהתחלה תראו אותם כמו סופה, וכמו רבים ממש חזק, אש. אבל בסוף שמגיעים לאמת, מתחבקים.
ובעצם מי שלא צדק בהלכה, שהאמת כביכול לא הייתה איתו, הוא בעצם ניצח. כי בעצם התחדש לו עכשיו חידוש. כשאתה יושב עם חברותה, אתה לומד. בכדי להבין את הסוגיה, מה אמר אביי או מה אמר רב רבא, אתה טוען ככה שככה אמר אביי, והחברותה שלך טוען מה אמר אביי. אחד משתיכם בטוח צודק. שיכול להיות ששתיכם לא צודקים, אני לא יודע. שתיכם לא הבנתם. אבל בדרך כלל אחד מהשתיים צודק. אז בוא נגיד אני הייתי עם החברותה שלי ולמדתי וטענתי שככה צריך להבין את אביי. ככה אביי פסק. החברותה שלי אמר, מה פתאום? אביי התכוון ככה וככה. עד שבסוף אנחנו פתחנו את הרשב"א ופתחנו את הרמב"ם ופתחנו ראשונים, אחרונים, ודנו בסוגיה וליבנו אותה, הגענו להחלטה שאני טעיתי, החברותה שלי צדק. מי ניצח? אני ניצחתי. למה? כי עד עכשיו זה לא היה בידי. האמת לא הייתה בידי. עכשיו קניתי את האמת, אז ממילא ניצחתי. ולכן כששמאי ראה את הלל שהאמת נמצאת איתו, הוא קם וחיבק אותו, אמר לו תודה לך. זה נקרא מחלוקת לשם שמיים. הוא אומר הרב שמואל לויץ, מה זה מחלוקת שהיא לא לשם שמיים? זה מחלוקת קורח ועדתו. למה? זה רק קורח ועדתו, זה בלי משה. למה? כי האמת הייתה נמצאת רק אצל משה, וקורח ידע שהאמת נמצאת אצל משה. הוא אומר המדרש, ידע קורח שאם הוא יבוא עם משה בדברים, משה ישכנע את קורח שהאמת איתו, והוא לא רוצה את האמת הזאת. אפילו שהוא יודע בוודאות שהאמת בעצם נמצאת איתו. אמר אני לא הולך. אז שימו לב מה זה מחלוקת שלו לשם שמיים. קורח יודע שהאמת נמצאת עם משה, הוא חולק עליו, מתווכח איתו, ומשה האמת נמצאת אצלו ויפול על פניו. אז בעצם מה קורה פה? זה לא לשם שמיים. מה קרה בסוף? וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, ייבדלו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרגע. הקדוש ברוך הוא אומר, כל אחד, שתיכם תפסו מרחק, אני הולך עכשיו חס ושלום את העדה הזאת של קורח ועדתו, לכלות אותם בר מינם. ויפלו על פניהם ויאמרו, אלה אלוהי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחיתה ועל כל העדה תקצוף. כאילו פה אנחנו מבינים בתשובה, בבקשה של משה, שהקדוש ברוך הוא רצה למחוק את כל עם ישראל. מה זה המחלוקת הזאת? אחד יחיתו אתה רוצה לקצוף על כל העדה, ריבונו של עולם? וידבר השם אל משה, דבר אל העדה לאמור, העלו מסביב למשכן קורח דתן ואבירם. ויקום משה וילך אל דתן ואבירם וילכו אחריו זקני ישראל. עכשיו תשימו לב, קורח אין ממנו אחר, הוא לא רוצה לשמוע אותו. בואו נלך לפחות לדתן ואבירם, נדבר איתם, נציל אותם, ככה אומר משה. וידבר אל העדה לאמור, סורו נא מעל אהולי האנשים הרשעים האלה ואל תיגעו בכל אשר להם פן תספרו בכל חטאתם. כתוב שם שקורח דתן ואבירם יצאו ניצבים, נפחו ככה את החזר, יאללה, לא ספרו בכלל את משה, לא ספרו אותו, מי יתפר בכלל? תראה עד איפה הם הגיעו. רק לפני כמה זמן ראו בעיניים שלהם איך משה קורע את ים סוף, איך משה מכה את 10 המכות ומכה את המצרים. הוא רואה את המן, הם רואים את המן, הם רואים את ענני כבוד, הם רואים הכל, ותראה פתאום את מה הם עושים, הם חולקים על בחיר השם, על משה רבנו. אתם יודעים מה זה משה רבנו? אומר הרמב"ם, אתם יודעים מי זה משה רבנו? משה לא כמו שאר הנביאים. לכן עבדי משה פה אל פה אדבר בו במראה ולא בחידות. משה רבנו כשמדבר עם השם יתברך הוא מדבר איתו עיני עינה כדבר איש אל רעהו, אומר הרמב"ם. איך אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון ומרים? איך העזתם לדבר בעבדי ומשה? איך העזתם? מה אתם לא מפחדים? אתם יודעים מה זה משה? כל נביא, אומר הרמב"ם בהלכות יסודי התורה, שרוצה להתנבאות,
הוא צריך לעשות הכנות על גבי הכנות ולהכין את עצמו ולקדש את עצמו. ואחרי אומר הרמב"ם שהוא מקבל את הנבואה, גופו מזדעזע והוא מתעלף והוא רוטט כי הנבואה מבעבעת בו. משה רבנו לא ככה, בכל ביתי נאמנו. מתי שאני קורא לו, מיד הוא בא. הוא לא צריך להכין את עצמו בכלל. הוא מדבר איתי עין עינק עם הקדוש ברוך הוא. אתה יודע איזה רמה זאתי? ויעל משה איש האלוהים. מה זה איש האלוהים? שחציו איש וחציו מלאך. שבחצי של האיש היה מדבר עם עם ישראל, ובחצי של המלאך הוא היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. כמובן מדובר פה במובנים רוחניים, לא גשמיים בכלל. הוא ידע לפתות את הקדוש ברוך הוא, הוא ידע לרצות את הקדוש ברוך הוא, ופתאום את מים יוצאים ניצבים. כתוב פה, ויעלו מעל משכן קורח דתן ואבירם מסביב, ודתן ואבירם יצאו ניצבים. רש"י אומר, בקומה זקופה לחרף ולגדף. דתן ואבירם, שיודעים איזה משה בדיוק, תראה מה זה המחלוקת. הצליח כוח לשכנע את כולם. בר מינן. ויאמר משה, בזאת תדעון, כי השם שלחני לעשות את כל המעשים האלה, כי לא מליבי, כי אם כמות כל האדם ימותו עינינו ופקודת כל העם, או האדם ייפקד עליהם להשם שלחני. ואם תראו מה זה משה רבנו עכשיו. כתוב באבל המשיח שיבוא, בעזרת השם, אותו כל רגע הוא צריך להיכנס. כל רגע הוא צריך לבוא לגאול אותם. בעזרת השם, כל שנייה. אז כתוב שם באבל פיו ימית רשע. בפה שלו, הוא רק אומר מילה, נגמר הסיפור. יגידו למשיח, תשמע, אתה יודע, אבו מאזן פה ברמאללה עושה קצת בעיות. כן, בעזרת השם ילך לעולמו. הלך לעולמו, נגמר, הרג אותו, זהו, נגמר. תשמע, יש שם באיראן שם, יש להם כבר, יש להם צנטריפוגות של כור אטומי ועניינים, ועוד מעט פצצת אטום, וכן. בסדר, אין בעיה. נותן איזה שריקה, איזה 900 מיליארד דבורים, כל דבורה בגודל של אצבע, טסים תוך שנייה, מגיעים לאיראן, והם מקבלים שם רק עקיצה אחת, מתנפחים כמו בלון, מתפזרים על הרצפה. איך הם ילחמו נגד הדבורים האלה? עם זבנג? מה יעזור? פצצת אטום? מה יעזור? כתוב כמת צדך מארץ מצרים מראנו נפלאות, שהקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא יעשה ניסים לעם ישראל, כמו שהוא עשה ניסים ונפלאות כמו שהוא עשה במצרים. ייקח בריות שפלות, כמו זבובים, עקרבים, יתושים. כמו מה קרה עם טיטוס שהוא כל כך, ואחרי שהוא החריב את בית המקדש ושרף אותו בר מינן, השם יקום בו. השם יקום בו בעזרת השם, כל הרשעים. הוא התחיל להתגאות על הקדוש ברוך הוא. הנה החרבתי, מפח את החזה, עלה לאונייה, אמר הנה עכשיו הקדוש ברוך הוא ישחק לי אותה בים, כמו שעשה לי פה אור, הכוח שלו זה רק בים. הקדוש ברוך הוא צוחק, אומר, אתה יודע מה, אני לא אטפל בך כך. הכניס לו יתוש בגודל של רבע חיטה. נכנס לו דרך הנחיר של האף, ניקר לו במוח 3 שנים. עד שגדל, אחרי שהוא מת מרוב שהוא גדל היתוש בתוך הראש שלו, מצאו אותו בגודל יונה, בגודל ציפור. ומרוב שהיה לו כאבי ראש והיה מנקר לו, רק כשהוא היה הולך ליד חנות, בית מלאכה של מסגר, של נפח, ברגע שהיה הנפח דופק על הברזל, אז הציפור הזאת הייתה שותקת, הייתה נרגעת. מפסיק היתוש לנבקר לו במוח. אמרו שאחרי שנקראו לו את המוח, מצאו ציפור עם מקור של ברזל, וציפורניים של ברזל. וואלה, מעניין מה זה היה שם. איזה תיקון עשה לו. אז הוא ראה שאותו נפח שמנמקה על הקורנס בפח, אז אותו נפח, מה קורה איתו עם אותו נפח? מה היה קורה עם היתוש הזה? נרגע. יום אחד הוא עבר ליד איזה נפח יהודי,
אמר לו, בוא, אני רוצה לזכור אותך, אני אשב לידך כל יום איזה 6 שעות, 7 שעות, אתה רק תדפוק על הקורנס. יהודי שמח, ברוך השם. אמר לו, אין בעיה, בוא, אני אדפוק כמה שאתה רוצה. טיטוס הרשע, דופק, חזק, לא ככה. אחרי חודש, בא אליו היהודי, מבקש ממנו משכורת. טוב, תביא משכורת, עבדתי אצלך, דפקת את המוח. אומר לו, תשמע, אני לא אתן לך משכורת. כבר קיבלת את המשכורת שלך. עצם זה שאתה רואה אותי בצער הזה שאני מצטער, זה אתה כבר קיבלת את השכר שלך. זה דבר שמונה. ויהי ככלותו לדבר את כל הדברים האלה. ותיבקע האדמה אשר תחתיהם, ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם, שימו לב, אותם, ואת בתיהם, ואת כל האדם אשר לקורח, ואת כל הרכוש. וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה, ותכס עליהם הארץ ויעבדו מתוך הקהל. רש"י כותב, בואו ראה, שימו לב רבותיי, לרש"י הזה פתחתי פה את הספר. אומר רש"י, אחים שלי, תראו מה זה מחלוקת. פעם אבא שלי אמר לי, אפילו אם אתה יודע שיש לך מחלוקת, יש מחלוקת. אפילו אתה באמצע הקריאת שמע, בתפילה עם תפילין הכל, תברח בית כנסת, אפילו אם זה קורה שנייה, תקפוץ. תשבור את הרגליים, רק אל תישאר במחלוקת. כי מחלוקת זה אותיות חלק מוות. בר מינן, השם ירחם. אומר הרב, אומר רש"י, בואו ראה כמה קשה, שהרי בית דין של מטה אין עונשין עד שיביא 2 שערות, ובית דין של מעלה עד 13 שנה, עד 20 שנה. וכאן עבדו יונקי שדיים, תינוקות קטנים נפלו לתוך הבור, מתו. איך זה יכול להיות? אומר, מכאן תבין, אומר רש"י, כמה קשה המחלוקת, שאפילו הקדוש ברוך הוא לא מרחם על תינוקות. אבל הם לא חטאו, זה העונש של המחלוקת. אתם מבינים? צריך להיזהר במחלוקת. במיוחד בבית, אדם שהוא נשוי, עם אישה, עם ילדים, כמו שצריך. הגמרא מספרת על רבי חייא, הייתה לו אישה וואחד תיקון, חבל על הזמן. אתה עושה לו תיקונים, אישה בעייתית. אז שבאו התלמידים ואמרו לו, כבוד הרב, מה, לא נמאס לך מהאישה הזאת? אולי תגרש אותה. תראה מה היא עושה לך. הוא אומר לה, תכיני לי קצת אורז. לוקחת סיר מלא מים, שמה לו 3 גרגירים של אורז. תכיני לי הרבה אורז, לוקחת סיר של גדוד 13, שמה לו מלא, מגישה לו. קיצור, הייתה משגעת אותו. הייתה בעייתי. אז אמרו לו התלמידים, כבוד הרב, לא נמאס לך ממנה, אולי תגרש אותה, תתחתן, תראה, אתה רבי חייא, אתה קודש קודשים. אתה תלמיד חוכם, אתה תנא, אתה רבי גדול. אתה צריך, אחרי אדם גדול עומדת אישה גדולה. אולי תגרש אותה. אמר להם, אני לא אגרש אותה, כי דיינו שמצילות אותנו מן החטא ומשלחות אותנו ובנינו לתלמוד תורה. שימו לב מה רבי חייא ראה. נכון, היא קצת בעייתית, קצת הרבה אפילו. אבל יש בה נקודות טובות. איזה נקודות טובות? מצילות אותנו מן החטא. בזכותם אנחנו שומרים על העיניים כמו שצריך. שולחות את הילדים שלנו לתלמוד תורה. בעבור זה שייך שאני אמשיך לחיות עם האישה הקדושה הזאת. תראה כמה הוא לימד אותנו. ואנחנו מה? יש לנו אישה ברוך השם שמחבסת לנו, שתולה, שמנקה, שמטפלת בילדים, שמכינה אוכל. וואי וואי וואי. תראה איך היא עומדת משעה 4-5 בבוקר על הרגליים עד 2 דקות לפני כניסת שבת. הדלקת נרות, זהו. יושבת, נגמר הסיפור. 12 שעות על הרגליים. ואומרים חכמים, ותדע לך שהאישה שבשעה שהיא מכינה את האוכל בבית לבעלה ולילדים, כמה היא משתדלת לעשות את האוכל הכי טעים.
במחשבה שמה שיגיד הבעל, ישתבח שמו, שהאוכל טעים, שהאוכל היה טוב, שיהיה שמח, לכבוד השם יתברך. רק לקחת ילד, היה איזה פעם אחת איזה מישהו בא אליי, היה לו ויכוח גדול עם אשתו. איתי, בחייך, תגיד לי, מה היה עושה כל היום בטלפון, מבלבל את השכל? אני אומר לו, ומה אתה עושה? אתה כל היום עם המזגן לומד תורה. תביא כוס תה, תביא כוס קפה, תלך, תבוא, וזה, מה אתה כבר עושה? בסדר, גם ללמוד זה קשה, נכון? אין הכי נמי. אמרתי לו, אתה יודע מה? יבוא יום, ואתה תראה כמה אשתך צדיקה, שאין תחליף לאשתך. ובא יום, ברוך השם בלי עין הרע, כשהיה נכנס תמיד הביתה, אתה רואה איזה טיטול דבוק בקיר עם כל הגשפט שמה, נעליים מפוזרות על הרצפה, ושתיים שלוש גרביים במקרר, בלגן, בקיצור, מהום הרבתי. נכנס הביתה, הוא לא מבין, תראו את השם מדברת עם אמא שלה בטלפון. תעצבן, אבל מה אתה עושה כל היום? יש עדה, ואז מתחיל הבלגן. בהתחלה ריב, מריבה, כל יעקב, ידיים ידי עשיו, לכי לאמא שלך, לאבא שלך, תעשה בטוחה. כשאשתו ילדה, לא עליכם, לא על אף אחד, הייתה צריכה ללדת בניתוח קיסרי. אישה שילדת בניתוח הזה, בדרך כלל זה שבוע ימים בית חולים. והוא נאלץ להיות 6 ימים, שבוע ימים, כולל יום ראשון זה 8 ימים, עם הילדים לבד, 6 ילדים. הוא אומר לי, הוא מספר לי אחרי שהוא החזיר את אשתו, הוא ברך בשם מלכות שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הוא אומר, יצא לי קרניים. יצא לי קרניים, זה לא לישון בלילה, לא לישון ביום, כל הזמן זה וזה. אני אומר לו, אבל למה הבית ככה? איזה בלגן? בוא תחליף אותי, תראה. מה זה? בוא תחליף אותי. הנה, אז השם נתן לך להחליף את אשתך, ושתבין מה היא עוברת ותפסיק לקטרג. וואלה, אין לי שום שאלות, אין קושיות. אתם יודעים, כשיש חס ושלום, חס וחלילה, ויכוח בין בעל לאישה. אתם יודעים מה זה בן אדם הכי גיבור והכי חכם והכי חזק שיכול להיות בעולם? זה אדם שיודע לחתוך בזמן. תוריד את הראש, שתוק. זהו. כתוב, לך עמי בו בחדריך, וחבי כמעט רגע עד יעבור זעם. אל תמשיך. תן לזה להיות בגדר של ריב. אל נא תהי מריבה ביני וביניך. אל תהפוך את זה למריבה לנקבה. אל תמשיך. אל תמשיך. תעצור פה. למה? כי אם אתה תמשיך, זה כמו כדור פינג פונג. אתה יורה לשם, זה יורה לשם. זה לא מפסיק, זה לא נגמר. אחרי זה שהסכר נפרץ, כל הנהר שוטף את כל העיר, כמו שאמרנו מקודם. זה מה שאומרת התורה, מה שקרה לקורח. זה היה העונש שלו. העונש שלו, רבותיי, זה שהוא היה עקשן. דרך אגב, כתוב ככה. כתוב שנפתחה האדמה ובלעה את קורח, אז התורה אומרת, המדרש אומר, עד עכשיו קורח ועדתו אומרים שם בגיהנם, נמצאים שם בגיהנם, והם אומרים, מה הם אומרים? מישהו יודע? לא. נכון, אבל הסוף לא נכון, מחילה. מישהו יודע מה אומרים? הם צועקים למטה ככה, שימו לב, תראו איזה דבר מדהים. משה אמת ותורתו אמת, הם צועקים, והם בדאים. אומרים חכמים, מה זה והם בדאים? כמו שהרב יוסף אמר, הם היו צריכים להגיד, לצעוק, משה אמת ותורתו אמת, ואנחנו בדאים. מה זה בדאים? שקרנים. אנחנו טעינו. אבל הם לא אומרים ככה. זה ככה. ככה המדרש אומר. משה אמת הם צועקים, ותורתו אמת, והם בדאים. מה הולך פה? מי בדאי? תחליט, אתה צועק מצד אחד, משה אמת ותורתו אמת, מצד שני מה אתה אומר? והם בדאים? אלא ככה צריך להגיד, רבותיי. המדרש התכוון להגיד, משה אמת הם צועקים ותורתו אמת. ומה רוח הקודש אומרת? הם בדאים, הם שקרנים, קורח ועדתו. הם לא מתכוונים להגיד שמשה אמת ותורתו אמת. הם אומרים את זה מהפה ולחוץ. פה וליבם אינו שווה. הם שקרנים. הם ירדו עם המחלוקת למטה.
ושתדעו מוריי ורבותיי, כתוב בספרים, אם יהודי לא מצליח לבטש את המידות הרעות שלו פה בעולם הזה, הוא עולה עם המידות הרעות למעלה. אתה שקרן, אתה תעלה למעלה שקרן, זה הגיהנמי. אתה בעל תאווה מסוימת, אתה תעלה עם התאווה למעלה. לכן על זה הדרך. לכן מוריי ורבותיי, תיקון המידות של האדם זה עיקר התיקון של האדם פה בעולם הזה. הלבושים של האדם זה העיצוב של הלבושים, זה התיקון של המידות, זה ענווה, זה שפלות, זה אמת. ההפך חס ושלום משקר. זה לעשות טוב, זה לחשוב טוב. והבאתן את כל האדם לקו זכות. כל המידות האלה, לא להיות קמצן, גם לא להיות פזרן, אבל תהיה עם יד פתוחה. פתוח תפתח ידך לאחיך אביון. פתוח תפתח, יפתחו לך מהשמיים. אתה יודע למה לא פותחים לך? בגלל שאתה לא פותח. אומר הרב, למרות פיקחותו וצדקותו של קורח, תדעו לכם, הוא האמין בכל לב בצדקת דרכו במעשה המרד בראשו העמל, כשנקהל עם 250 בחירי שבט ראובן על משה ועל אהרון. ומה אמר להם? רב לכם כל העדה כולם קדושים. רבותיי, הוא האמין ב100% שהוא צודק. אני יותר טוב ממשה, הוא האמין בזה. למה? כי הוא צפה ברוח הקודש. מה כתוב בפסוק? אנחנו אומרים את זה, לכו נרננה על אדוני. מה אומרים שמה? משה ואהרון בכהניו ושמואל, מה פירוש? שמואל שקול כנגד משה ואהרון. אתם טוענים שאתם צריכים להיות הראשים? הבן שלי הוא שקול כנגד שתיכם. אז אתם יודעים מי אני בכלל? אם הצאצא שלי שמואל עוד כמה מאות שנים צריך לצאת לעולם והוא יהיה שקול כנגד משה ואהרון, אז אתם יודעים מי אני? הוא טעה, אבל הוא האמין ב100% שהוא צודק. יש הגדרה שנקראת בספרות, כמדומני נראה לי קוראים לזה גיבור טרגי. מה זה גיבור טרגי? זה אחד שחוצה את הכביש, והוא יודע שעכשיו הוא חוצה את הכביש, בוודאות הוא יודע שעכשיו חס ושלום לא על אף אחד, נכנסת במכונית, מרסקת אותו והוא מת, ובכל זאת הוא חוצה את הכביש והוא מת. יש חיה שנקראת בונה. בונה, שמעתם עליה? הוא בונה מחילות מתחת לקרקע, מתחת לאדמה. מדי פעם הוא יוצא החוצה לאסוף זרדים וחוזר בחזרה. העור והצמר שלו הוא יקר מאוד. הציידים יש להם חוכמה מיוחדת לצוד אותו. איך הם צדים אותו? הם יודעים שהבונה יוצא מהמחילה, אז הוא פוסע על יכול להיות במדינות הקרות, זה יכול להיות על שלג, או שהוא פוסע על עפר, ויש לו את הפסיעות שלו, הוא רואה את הפסיעות שלו, וכשהוא חוזר בחזרה למחילה שלו, הוא הולך לפי חוש הריח והראייה, הוא הולך חזרה בדיוק באותם צעדים שהוא הלך. הוא חוזר בדיוק אותו דבר. וזה באמת הטבע של הבונה. הוא הולך בקו אחד ככה כל מיני עיגולים, ובדיוק על אותו קו ואותם פסיעות, בדיוק הוא חוזר בחזרה. הוא בחיים לא ישנה מהטבע שלו, אז מה הצעדים עושים? שמים לו מלכודת על הפסיעות, על הצעדים, על העקבות, על העקבות. רבותיי, כשהוא חוזר בחזרה, אחרי שהוא יוצא מהמחילה, הוא עושה קצת זרדים, קצת עצים, להכניס לתוך המחילה. אז הוא חוזר בחזרה, הוא רואה את המלכודת. וכשהוא רואה את המלכודת, הוא ידע שזה מלכודת, אבל הוא לא יכול לשנות מהדברים שלו. רבותיי, הוא בוכה, מוריד דמעות ונכנס לתוך המלכודת. זה הטבע של הבונה, ככה צדים אותו הציידים. זה אמיתי. ככה היה כוח. הוא האמין ב100% שהאמת איתו. הכל בסדר. אבל בתכלס זה לא נכון. עצם העיניים.
והוא ידע, זאת אומרת האמת לא איתו, הוא ראה ברוח הקודש שעתיד לצאת לו ממנו אחד כשמואל הנביא, אני צריך להיות הראש. זו הייתה טעות גדולה מאוד, והוא הלך על הקו הזה, אבל זו הייתה טעות אופטית. תראו, עצם זה שהיה לו את רוח הקודש לצפות שעוד כמה מאות שנים צריך להיוולד בן לנכד צאצא שיוצא מהשבט שלו, שמואל הנביא, עצם זה כבר מראה איזה רמה לא היה. שהיה נביא גדול, היה בעל רוח הקודש גדולה, מטועני אהרון. אתה יודע מה זה מטועני אהרון? היה אחד קראו לו עוזן, ניסה רק בטעות להושיט את היד לגעת באהרון. נעלם מהעולם, התאדה. מה זה להיות מטועני אהרון? זה מה שהתורה אומרת. וקורח שפיקח היה אמר על שטות זה, אומר הדעת סופר, שמצינו במדרש שינוי קטן. שימו לב, חז"ל אומרים, רש"י אומר בשם המדרש תנחומה, וקורח שפיקח היה אמר על שטות זה, זה הלשון של רש"י. ומה הוא כותב פה במדרש רבה? הוצאת וילנה, הוא מוסיף עוד איזשהו פרט. קורח חכם גדול היה, ומטועני הארון היה. שימו לב, פה במדרש רבה הוא הוסיף עוד דבר. חוץ מזה שהוא היה פיקח, הוא היה מטועני הארון. וצריך להבין מה באמת כבר ההבדל בתוספת שקורח היה מטועני הארון לעניין השטות. בסדר, תגיד פה רש"י אמר, וקורח שפיקח היה אמר על שטות זו. בסדר, למה הוספת את העניין של טועני הארון? מה העניין לשטות? רבותיי, תקשיב, הוא כותב הדעת סופר ככה, שקורח טען שהעם שמע רק שתי דיברות, כמו שכתוב אנוכי ולא יהיה, מפי הגבורה שמעו. כתוב שם נפשי יצאה בדברו. כשהקדוש ברוך הוא אמר את שתי הדיברות הראשונות אנוכי ולא יהיה, גם רבי שלום שבת זכותו יגן עלינו כותב בפיוט שלו, אנוכי ולא יהיה מפי הגבורה שמענו. ומה כתוב שם? שפרחה נשמתם, מתו, רק שמעו את הדיבור של הקדוש ברוך הוא, פרחה נשמתם, כמו שכתוב נפשי יצאה בדברו. אז קורח אמר רק שתי דיברות הם שמעו מהקדוש ברוך הוא, כל שאר עוד 8 דיברות זה משה המציא אותם מעצמו. אתם מבינים? עכשיו, אם אתם מבינים מה שאני מדבר איתכם עכשיו, שאם קורח טען שאנוכי ולא יהיה זה ניתן מפי הגבורה והשאר משה קראתם מדעתו חס ושלום ולא מדעת הקדוש ברוך הוא, אז זה השאלה על קורח. הרי אתה היית מטועני אהרון, ראית איזה ניסים היו עם אהרון, אז איך אתה יכול לבוא ולהגיד שמשה המציא את זה ממנו? על כורחך אתה חייב לבוא ולהגיד שהעשרה יצא מפי השם יתברך. אהרון נושא את נושאיו, ככה כתוב. מפחיד רבותיי, מפחיד. יש, כתוב ככה, כתוב אם תכתוש את האוויל במכתשת בעריפות, בעלי, לא תסור ממנו יבלתו. אם תיקח את האוויל, את הטמבל, את הטיפש, אדם שאין לו שכל, שיש לו טיפשות בראש, עקשן, אדם שהוא עקשן זה טיפש, תכניס אותו בתוך מכתשת, תיקח איזה קורת בת, תוריד לו על הראש, לא תצא ממנו הטיפשות. ככה אומר שלמה המלך. זאת הטענה של שלמה המלך. ככה הוא כותב, אם תכתוש את האוויל במכתש, בתוך הריפות בעלי, לא תסור ממנו יבלתו. שואלים חכמים, למה באמת הכתישה לא מועילה לאוויל, לטיפש? הרי העלי יורד לו על הראש. אז למה אדם שיביל לא מועיל להוציא את הטיפשות מהראש שלו? הרי מורידים לו את העלי על הראש. אתם יודעים למה? כי בתוך המכתשת יש גם חיטים, שזה בעצם, זה כל הרעיון, שמורידים לו את העלי על הראש, בעצם מורידים
זה התפקיד של זה, לטחון את החיטים, לשבור את החיטים, לעשות אותם גריסים. אז מה הטיפש אומר? זה שהמכתשת יורדת, היא לא יורדת עליי, היא יורדת על החיטים. אתם מבינים? הם לא מתכוונים אליי. לכן הוא נשאר טיפש. זה הבעיה. אתם מבינים רבותיי? זה הבעיה. גם בנביא אנחנו רואים אדם שמוכן לסבול סבל בגלל העקשנות שלו. להיות קשה עורף רבותיי זה דבר הכי קשה. אדם שהוא בעל מחלוקת זה אדם שהוא עקשן. אם אדם הוא לא עקשן, הוא מבוטל. בן אדם ותרן, הנה תראו, תשמעו דבר מביא לנפש. תראו מה זה ויתור. יכול להיות שדיברנו על זה פעם, בזמנו, בפרשה של רחל ויעקב. רבותיי, תשמעו, כתוב דבר מביא לנפש. תראו מה זה כוח של ויתור, כמה אדם צריך לבטח. במיוחד בבית. אם אדם ידע לוותר בבית, יש לי אישה שזכרו שכינה שרויה ביניהם, וידע גם לוותר בחוץ. אבל הכל תדעו לכם, העבודה העצמית שלו מתחילה מהבית. כי לפעמים יכול בן אדם להתנהג בבית, אני לא רוצה להגיד איך, משום כבודו, בחוץ ישתבח שמו, הוא בבסל יהוד. ושתשתלו אותו, תשתו, תגיד, מה את אומרת? שם רחל. שרי, אומרת שרי. לא רוצה להגיד לכם מה ראשי תיבות. כתוב רבותיי, על רחל אמנו עליה שלום. תקשיבו טוב מוריי ורבותיי. ויזכור אלוהים את רחל ויפתח את רחמה. ככה כתוב. מה זה ויזכור אלוהים ויפתח את רחמה? אומר רש"י, זכר לה את הסימנים שנתנה לה אחותה. מה פירוש? מה פירוש? יעקב אבינו עליו השלום עבד ברחל 7 שנים. אחרי 7 שנים לבן צריך להביא לו אותה, שיתחתן איתה. ופעם היו מקדשים, לא כמו היום, היו מקדשים בביאה, היא צריכה לבוא אליו, כן? הם היו צנועים. לבן הארמי, שזה אותיות רמאי, אמר אני, גם היה לבן, אתם יודעים, קראו לו לבן, אבל היה שחור בעצם, היה שחור, הכי שחור בעולם. אבל היה צובע את עצמו בלבן, זה נקרא הסוואה. אז גם לבן שבעצם הוא היה שחור, וגם ארמי גם הופך את האותיות, וגם היה רמאי גדול. אז במקום להכניס את רחל הוא שולח את לאה. עכשיו שימו לב רבותיי. יעקב אבינו שולח סבלונות. מה זה סבלונות? הוא שולח מתנות לרחל. תוך כדי העבודה שהוא עובד, שולח לה מתנות. לשמח אותה לקראת החתונה. כמו שחתן וכלה נפגשים. לפני כן, בעזרת השם שכל הרווקים יזכו בעזרת השם בהרווקות. אז אתם יודעים, אז מדי פעם, הוא לא כמונה, שולח בו כמונה. הוא שולח לה איזה שעון יפה, איזה זר פרחים יפה, איזה ספר יפה, איזה טבעת יפה, איזה שרשרת יפה. סבלונות. יעקב אבינו שולח לה מתנות. מה לבן עושה עם המתנות האלה? ולא פחות ולא יותר, יעקב אבינו שולח עם לבן, לא מצא לא פחות ולא יותר, רק את לבן. ומה לבן עושה? לוקח את הסבלונות, נותן ללאה. ורחל מסתכלת מהצד, לא מדברת שום מילה, שותקת. שתיקה. מגיע היום, זהו, נגמרו 7 שנים, יעקב אבינו מחכה, צריך לקדש את רחל, רחל צריכה להיכנס. נו, עכשיו אם רחל תיכנס, רחל לא נכנסת. אבא שלה אמר לה, מה פתאום? אחותך נכנסת. זו אחותך הגדולה. איך תיכנסי? אצלנו לא נותנים את הקטנה לפני הבחירה. אתה יודע, היא יותר גדולה, תכבדי אותה, היא תיכנס לפנייך. עכשיו רחל אומרת, וואלנה, איזה פניח, עכשיו היא תיכנס בפנים. יעקב אבינו נתן לי סימנים, שדרך הסימנים האלה, ולא בעצם שזה אני, כי הוא ידע מראש שלבן הוא רמאי.
יעשה לו איזה קומבינה. אז הוא נתן לה סימנים. ואיזה סימנים הוא נתן לה? אתם יודעים? אומרים שהוא אמר לה, לימד אותה 3 הלכות שאישה צריכה לדעת אותה. חלה, נידה והדלקת הנר. ראשי תיבות חנה. 3 הלכות. ואת 3 ההלכות האלה, הוא הייתה צריכה להיכנס רחל, יעקב אבינו היה בוחן אותה, אחרי שהוא בוחן אותה, זהו, הוא מקדש אותה. רבותיי, אתם לא תאמינו, לאן נכנסת? יעקב אבינו עליו השלום בוחן אותה, יודעת את כל, מקבלת ציון 100. היא מתעברת מאותו לילה ויוצא מזה ראובן, אבל כתוב שם והנה בבוקר והנה היא לאה. וואי, מה קורה פה? ציפיתי לרחל ופתאום היא יוצאת לאה. ידעתי שהוא רמאי, אבל מה נהיה פה? תקשיבו טוב רבותיי. קודם כל רחל אמרה, אני יודעת עכשיו שאני מלמדת את הסימנים לאחותי, כי אני יודעת שהיא תתבזה. אם אני לא אתן לה את הסימנים, אחותי הגדולה לאט תתבייש והיא תצא במפח נפש מסכנה. כתוב שם ועיני לאה רכות. למה? מרוב הבכי שהיא בכתה שהיא לא תיפול בידיים של עשיו. עכשיו אומרת רחל, היא תצא בכזה ביזיון ותלך לידיים של עשיו? לא, שהיא תיכנס ואני כבר כאשר עבדתי מקסימום אני אפול בידיים של עשיו. אבל רחל, אתה יודע, צריך לצאת מראובן, שמעון, לוי, יהודה, מלך המשיח. מה את מוכנה להפסיד? ובאמת יצא בסוף מלאה, ככה זה מה שיצא בעצם. כל זה היא ויתרה בכדי לא לבזות את בעלה, את לאה, את אחותה. כתוב שם, ויזכור אלוהים את רחל. מה זכר? את הסימנים שנתנה ללאה. זאת אומרת, אם אולי היה נותן לה את הסימנים, אם היא לא הייתה נותנת לה את הסימנים, היא הייתה עד היום רחל נשארת עקרה. אבל מה היה קורה רבותיי? תקשיבו טוב, אומרים המפרשים. אם רחל לא הייתה נותנת את הסימנים ללאה, לאה הייתה נכנסת, אומרת, שמע, יש פה עניין של בשבע אל תעשה. אני אומרת לה משהו, לא עושה כלום, לא עושה שום עבירה. ואני נכנסת וזה קורה מאליו. מה, אני אמרתי, אני אשמה שאבא שלי כזה רשע? אני לא עשיתי כלום. אני שותקת, לא אומרת כלום, היא התבסתה, אני ביזיתי אותה? לא ביזיתי אותה. היא יכלה להיכנס בפנים רחל, ואחרי שלאה יוצאת בביזיון גדול ומסכנה, היא כולה בפחד גדול ובצער גדול ובבושה גדולה, ונכנסת רחל. אבל מה קורה לרחל? מה אתם אומרים? היא יכולה להיות בהיריון או לא? לא, למה? כי כל מה שפתח את רחמה, אומר רש"י, ויזכור ופתח את רחמה, כי בתכלס לא היה לה כלי הולדה בכלל, היא לא יכלה ללדת. מה שפותח לה את הרחם זה הוויתור שהיא ויתרה לאחותה על הסימנים. זאת אומרת, אם היא לא הייתה מוותרת על הסימנים, היא הייתה נשארת עקרה. ומה קורה לאישה שהיא עקרה אחרי 10 שנים? מה כתוב בהלכה? בעלה מגרש אותה. אז יעקב אבינו היה מגרש את רחל, ומה קורה לרחל? הולכת לעשיו. אז 2 דברים הייתה מקבלת רחל: חס ושלום עקרה בלי ילדים, דבר שני, ליפול בידיים של עשיו. מה הציל אותה הלל? ויזכור אלוהים את רחמה שהיא ויתרה ונתנה את הסימנים. פלא פלאי. אבל תשמעו, יש עוד פלא גדול. דרך אגב, יש עוד פלא אדיר. כתוב שרחל ביקשה את הדודאים שמצא ראובן בשדה. אז מה לאה אומרת לרחל? תגידי לי, את לא מתביישת? לא מספיק לקחת את בעלי, את רוצה גם כן לקחת את הדודאים? תשימו לב רבותיי, לכאורה יש לנו פה תביעה נגד לאה. יש לנו תביעה גדולה. מה זאת אומרת לא מספיק לקחת את בעלי? צריכה הייתה להגיד לרחל ללאה, תגידי, את לא מתביישת? אני לקחתי את בעלך? אני נתתי לך את בעלי. אני ויתרתי על הסימנים. ומצד שני, איך אנחנו בעצם צריכים להסתכל על לאה? זה כפיות טובה גדולה מאוד. אבל לפי מה שלמדנו, זה לא כפיות טובה מצד לאה. למה? כי לאה בכלל לא ידעה שרחל נתנה לה את הסימנים. היא בסך הכל למדה איתה בתמימות, כבדרך אגב. 3 הלכות. חלה, נידה והדלקת הנר. היא לא ידעה בכלל שהיא נותנת לה את הסימנים. היא לא ידעה בכלל שהיא מצילה אותה. אתה שם לב לנקודה פה?
מבהיל את הנפש. ואז ממנו קודם כל אין לנו תביעה על לאה, ומצד שני, מה רחל עונה לה? היא לא אמרה לה, תגידי לי, את לא מתביישת, אני לקחתי את בעלך. אני לא לקחתי את בעלך, זה קודם כל היה בעלי ואני נתתי לך. הוא לא ענתה לה ככה. אני נתתי לך את בעלי וויתרתי על הסימנים. לא, היא לא אמרה לה. היא אמרה לה, על כן ישכב איתך בלילה הזה. את צודקת, אני לא בסדר. יהיה איתך הלילה הזה. והנה, תגידי לי, זה בן אדם שהוא יציר אנוש ככה, מדבר ככה? תראה איזה התעלות. והקדוש ברוך הוא זכר את זה ללאה. זה דבר ראשון. דבר שני, אחרי כמה מאות שנים, שמנשה הכניס צלם להיכל, הבן של חזקיה המלך. הוא הכניס להיכל פסל, לבית המקדש, בית המקדש, מקום הכי קדוש לעם ישראל, זה הבית של הקדוש ברוך הוא. עיני כל העולם נשואות לבית הזה, כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים, כל העמים רוצים מעיניהם לבית הקדוש הזה. יו, איזה שמחה הייתה לקדוש ברוך הוא כשהכהן היה מקריב את הקורבנות, זה היה שם הקטורת וקודש הקודשים, זה היה שיא ההתחברות והאהבה של קודש הברכות כנסת ישראל. פתאום את הכל נהרג. רבותיי, לוקח מנשה פסל, מכניס אותו להיכל, לבית המקדש, להיכל, ולפסל הזה עושה 4 פרצופים, 4 פנים, שמכל מקום שתבוא השכינה תכעס. ואומר המדרש, אומרת התורה שמנשה עשה את זה בכוונה להכעיס כמה שיותר את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כעס, מה הוא רוצה לעשות? למחוק את כל העולם. אברהם אבינו עליו השלום נכנס לקדוש ברוך הוא. והוא אומר לו, ריבונו של עולם, אתה זוכר אותי? אתה זוכר אותי אבא שבשמיים? אני הקרבתי את הבן שלי על גבי המזבח. אני עברתי 10 ניסיונות קשים, שאתה יודע טוב מאוד שאף אחד בעולם לא היה עובר את 10 ניסיונות האלה. אני מבקש ואני ממש עומד בכל תוקף ומתחנן, בקריאת ברך, בכפיפת קומה, אנא השם תרחם על עם ישראל ואל תעשה את מה שאתה רוצה לעשות. הקדוש ברוך הוא רצה למחוק את כל העולם. הכניסו צרתי לביתי, אני, המקום שלי, זה בית שכינה שלי, אני נמצא שם בבית המקדש, אתם מכניסים את הדבר המגעיל הזה, את הפסל, אני לא מוותר. בא יצחק אבינו עליו השלום, אומר לו, ריבונו של עולם, אני הקרבתי את הצוואר שלי על גבי המזבח, אני מסרתי נפש, הבן לי יזבח והאב לסבוח, והילכו שניהם יחדיו, והלכו שניהם באותו קו, באותה מחשבה למסור נפש. אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא מוחל. בא יעקב, 22 שנה, עבדתי בבית לבן, אתה יודע מה עשה לי? הייתי בשם ועבר 14 שנה, למדתי תורה, אני מידת האמת, ריבונו של עולם, תוקני חבקתך במרכבה, מה לא תזכור אותי על מה שעשיתי? אתה יודע, הייתי בן אדם הכי ישר בעולם, ריבונו של עולם. אני יצא מן 12 שבטי יה, אפילו אחד לא החמיץ. יצא ישמעאל, יצא יצחק, אני יצאתי כולי זרע אמת. לא יצא ממני שום דבר ההפך מטהור. הקדוש ברוך הוא לא מוחל. ככה נכנסים כל הצדיקים. ואחרי זה מתחילות להיכנס האימהות, שרה, רבקה, לאה, כל האנשים. בסוף האחרונה ונכנסת לאה. היא באה לקדוש ברוך הוא, אומרת לו, ריבונו של עולם. יש פסוק בירמיה הנביא. כל ברמה נשמע נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה, מענה להנחם כי איננו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם היא לא רוצה, לא בוכה, בוכה ריבונו של עולם, בוכה על עם ישראל, תרחם עליהם. אומר לה הקדוש ברוך הוא, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, אני בשבילך מרחם על עם ישראל, ואני מבטל את הגזרה, ובעזרת השם יתברך בית המקדש יישאר והכל בסדר ועם ישראל יישאר לנצח, רק בזכותך. אומר רש"י, מה זה יש שכר לפעולתך? מה שנתת את הסימנים לאחותך וויתרת, אני גם כן מוותר. למה? כי רחל באה לקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, תראה, רחמך ורחמי בשר ודם, רחמי מי מרובים? למי יש רחמים יותר גדולים? לך או לבשר ודם? בטח שלך. אם יגידו לבשר ודם, אוי ואבוי.
תגיד ריבונו של עולם, מתי הכניסו צרתך לביתך? שמו שם מפסת, שזו צרה גדולה בשבילך. אתה כועס. ולא שתכעס, למה? אני, בשר ודם, שאני לא הכניסו את צרתי לביתי. אני בידיים שלי הכנסתי את צרתי לביתי, את לאה. ויתרתי על יעקב, ויתרתי על מלך המשיח, ויתרתי על הכל, אפילו בידיעה ברורה שיש אפשרות, איזו הסתברות לא קטנה, שאני אפול בידיים של עשיו. וויתרתי לה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, רחל, יש שכר לפעולתך. וואלה, אני מוחל לך. תראו מה זה רבותיי? הוויתור. מי שמוותר, אף פעם בחיים הוא לא יפסיד. רק ינצח. ולכן מוריי ורבותיי, מה המשימה שלנו? המשימה שלנו זה רק לעבוד על הקשיות עורף. לא להיות עקשה. אתה יודע, אתה מתחיל עכשיו בוויכוח חס ושלום עם האישה, אתה יודע, זה הולך להתפתח, שתוק. שתוק. איך כתוב שם? לך עמי בוא בחדריך, וחבי כמעט רגע, שתוק, לך לחדר, תשב עם עצמך, תקרא תהילים, סתום את הפה. אפילו שאתה שומע אותה, את אשתך או משך לצעוק, תעזור, תן לה. זה המקצוע שלה. תן לה, עזוב אותה. או שאתה לא יודע מה עובר עליה. רק תעבור פעם אחת, חס ושלום, לא על אף אחד, תעבור לידה, מה שאישה יולדת. פעם הייתי, שאשתי ילדה, אז הייתי בבית חולים סורוקה. אז הלכתי שם ללוות אותה וחיכיתי שם בהמתנה, אני שמעתי את הצעקות של הילדות, ברחתי, אמרתי לאשתי, שלחתי לה הודעה, אני בבית מדרש פה, אל תגידי לי שזה מזל טוב אני בא. לא יכול לשמוע. זה היה מצורם. אללה איסטו. חכמים פטרו אותה 24 חודש מתענית, כי כל עצמותיה מתפוקקים. הכוח שלה עובד, מתפרקת לגורמים. ועם כל זה, כתוב שם שאישה יולדת, היא צריכה להביא קורבן חטאת, למה? כי היא נשבעת אחרי הלידה שאותו בחיים היא לא תביא. אבל כאלה כאבים לא רוצה. אבל אחרי שהיא רואה אותו פתאום מתגודל, מגיעה לגיל 3, עושים לו חלקה עם פאות. אוי כפרה, תראי, זה לא רציתי, אני רוצה עוד אחד ריבונו של עולם. אבל רגע, נשבעת! תביא קורבן חטאת, כי את לא נשבעת באמת. אתה נוסע, מה לעשות? אבל נשבעת, לא? אם הייתי יודעת שיצא לי כזה כפרה עליו, יהיו איך היא מחבקת אותה. נשבעת. תבין? דיינו שמציתו אותנו מן החטא, ומשלחות אותנו בנו תלמוד תורה, זה מספיק. נו, אבל מה היא עושה? בוא נראה אותך, תעשה פעם אחת כניסה במקום. ספונג'ה, איך תעשה ספונג'ה? תגיד את האמת. השולחן נשאר במקום, הכיסא במקום, אתה עושה כביש עוקף מפה, כביש עוקף משם, מורח וזה, מרים את הגרביים, זורק אותה מתחת לכיסא, מתחת לארון וזה, יאללה, עבד מוכן, ביי להתראות. אצלה זה לא ככה, חביבי, מפשילה שרמולים, כל הכיסאות למעלה, כל יום כמו פסח. איזה סבלנות, תראו אותה בכיור, בזה, הכל נקי, מסביב, זה לא ככה. מה את רוצה? מה את עושה סיפור מעוף? תביא את העוף. אתה חותך אותו, שם מלח בתמנית, שם 280 מעלות, להתראות בה, יושב קורא חוק לישראל. הנה איזה חוק לישראל, חכה, צריכה לעשות עודה, חכה, צריכה לעשות עוד מכונת כביסה, חכה, עד דקה לפני שבוע. רגע אחד היא לא תנוח. רק מה? שתהיה שבת הכי טובה והכי יפה. אבל בשביל מי? בשבילך, יא החמר. אתה בשבילך. אז מה אתה צועק בכלל? לכן אדם צריך לסלק את הקושי, את הקשות עורף. אל תתחפר בעמדותיך, אל תתבצר מאחורי חומות דעותיך, אל תסתתר בבונקר של המידות שלך. שנה דרך, שנה כיוון, תהיה רך, תהיה מבשם, תהיה כמו שושנה ריקה ונעימה. זה מה שכתוב, רחש ליבי דבר טוב. מה זה רחש ליבי? רך שושנה. לדעת לקוף את הראש מפני דעת תורה, לוותר על חלומות בשביל רצון השם, להיכנע לתכתיבים אלוקיים. תראו מה זה, הקדוש ברוך הוא מוכן למחוק את השם שלו על המים. פרשת סוטה מפורסמת, איש כי תסתה אשתו, ומעלה מעל בשם, חס ושלום בר מינן, ראה אותה שנסתרת, וכו' וכו', הוא בא אל הכהן, סופר לכהן כל הסיפור, עושים לה חקירות, ואומרים לה, תשמעי, אתה יודע, תראי מה קרה לראובן, תראי מה קרה
תודי שיהיה זה את השם של הקדוש ברוך הוא המפורש הקדוש, או כתבים אותו על קלף, לוקחים את הקלף של השם יתברך, כתוב השם הקדוש והנורא, שמים אותו בתוך המים, מוחקים אותו ואיש אותה. הקדוש ברוך הוא מוכן למחוק את השם שלו בשביל שלום בית. אז למה אתה לא מוכן להוריד את הראש? למה? בני קורח פתחו פתח לקליטת האמת, לנכונות ההודיה, לכניעה למשה, לאהרון, לקדוש ברוך הוא, לתורה. משה אמת ותורתו אמת והן בדאים. למה המחלוקת הזאת היא עכשיו בפרשה שלנו באה? תדע לך אחי היקר, רבנו נחמן אומר, זכותו יגן עלינו ועל כל עם ישראל, שיש צדיק בדור שצריך ללכת אחריו באש ובמים. צדיק האמת אנחנו מתכוונים, לא לכל אחד. יש היום הרבה בר מינן, לא עלינו, מפורסמים של שקר. לכן בשביל להישרד ולהינצל מאבלי הזמן ומהמוראות שפוקדים אותנו בתקופה הזאת, חשוב מאוד להתחבר עם צדיק אמת. וכתוב רבותיי, אומר רבנו ז"ל זיכרונו לברכה, שאדם צריך לדעת שכל מצותא ומריבה שיש בין הצדיקים השלמים, יש לפעמים צדיקים שמתווכחים ביניהם, יש ביניהם מחלוקת. היו מחלוקות גדולות בין צדיקים, כמו למשל הסבא משפולי ורבנו, כמו בעל התניא והקבוצה של האגרא, המתנגדים, וכן, אנחנו, מה לנו להכניס את הראש שלנו בין צדיקים? אז אומר רבנו, למה בעצם באה כל המחלוקת בין צדיקים? כי לכאורה אתה אומר, בוא נעשה צדיק, וזה צדיק, יש פה דרך אחת. למה באמת הקדוש ברוך הוא מראה לנו שיש מחלוקת בין צדיקים? מה הסיבה? כי לכאורה מורי ורבותיי, התפקיד שלנו, אומר רבנו, להתחבר לצדיק האמת, כי רק דרך צדיק האמת אתה יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא. לבד אתה לא תצליח בחיים, זה משחק מכור מראש. לכן צריך לקיים את העצות של רבנו. אומר רבנו, מה אומר רבנו? מה הסיבה שיש ריב וויכוח, מצה ומריבה של בין צדיקים השלמים? רק ורק כדי שירחיקו את אלה שאינם ראויים להתקרב לצדיק. כי בוודאי אם לא הייתה מחלוקת על הצדיקים האמיתיים, כל העולם היה מתקרב אליהם. אך בשביל הבחירה והניסיון, כדי שהאדם יתקרב באמת, וכל מי שאינו ראוי להתקרב יתרחק, יש עליהם מחלוקת גדולה וכל אחד מביע עליהם דעות. שימו לב, תראו מה רבנו אומר, יש מחלוקת על צדיק האמת. אתה יודע למה? זה בכדי לראות אם אתה הולך איתו באמת. 1, 2, בכדי להרחיק מהצדיק את האמת את אלה שלא רואים להתקרב אליו, שהם רק יחפרו לו בעבודה. וכל מי שאינו ראוי להתקרב יתרחק. יש מעליהם מחלוקת גדולה וכל אחד מביע עליהם דעות, זה אומר כך וזה אומר כך, והעיקר שלא להתקרב לשם. ואפילו שבני אדם מתפעלים מהגילויים הנפלאים של הצדיקים האמיתיים, אומר רבנו, כי בסופו של דבר לא שומעים דברים כמו ששומעים אצלהם במקומות אחרים, הם בעלי מופתים הצדיקים האלה, אך גם לזה תמיד יש תירוצים. יש אומרים, אתה יודע למה הצדיק ככה? אני אגיד לך, יש לי תשובה, הוא תלמיד חכם גדול, ולכן הוא יודע למשוך אנשים ואחרים. זאת הסיבה. זה לא מחייב שהוא צדיק גדול, הוא תלמיד חכם, יש לו פה, יש לו לשון טובה, לכן תראה, יש לו דרשות, האולמות, הכל מלא, אבל זה לא אומר שהוא צדיק. ולכן אנשים מתרחקים. יש מי שאומר שהצדיק זה כמו פסיכולוג, ולכן הוא יודע לחזק אנשים, ועיקר מטרתם היא שלא ילכו לשם והתרחקו מהצדיק האמת. וזה מה שאמר אליהו כשהיה על הר הכרמל, אומר המהרוש. הוא אמר אליהו בהר הכרמל, שהיה לו את הוויכוח עם נביאי הבעל. אז מה הוא אמר? אחרי שנביאי הבעל ניסו לקחת את העגל שלהם ושמו אותו על המזבח שלהם, והם צעקו מן הבוקר ועד הערב, הבעל ענני, הבעל הבעל.
ויזעקו מן הבוקר ועד הערב ואין קול ואין עונה ואין קשר, ומסתלבט עליהם אליה הנביא. אולי תשמעו, צעקו, אולי לא שומע מסכן, אולי יש לו זה, עבר טיפול אוזניים, אולי יש לו, איך קוראים לזה, כפתורים, הוא צריך לעשות כפתורים בראש, אטום, משהו. אולי מסכן הוא נרדם, מנוחת צהריים, מסתלבט עליהם, והם צועקים יותר חזק, ויצעקו מן הבוקר ועד הערב ואין קול ואין עונה ואין קשר. ויהי בעלת המנחה, אמר להם, יאללה, די, חלאס, איפה אתם רוצים להגיע? יאללה, נכנסתם בקיר, תעצרו, הם רואים שלא הולך כלום. והתחילו לתקור אחד את השני, לחלח אחד את השני, אמרו להם, תעצרו. אומרת התורה, ויאמר אליהו הנביא, ענני השם ענני. למה פעמיים ענני? ודרשו חכמינו הקדושים, עננו שתרש עד מן השמיים, ועננו שלא יאמרו מעשה כשפים. אז הראש מסביר, למה הצדיק ככה מבקש מהקדוש ברוך הוא? מה זה אש מן השמיים ומה זה מעשה כשפים? כי הצדיק האמת מבקש מהקדוש ברוך הוא את שתי הבקשות האלו. הראשונה היא, ענני שתרד אש מן השמיים, דהיינו שיזמין לו הקדוש ברוך הוא חידושים אמיתיים שיכולים לעורר ולחזק כל אחד באשר הוא שם. זה הכוח של רבנו. אני הייתי באומן, כל שנה ברוך השם, השם זכה אותי כל שנה להיות שם, של רבנו הקדוש, וגם אתכם בעזרת השם. אתם רואים שם את כל הסוגים של האנשים. אתם רואים אנשים עם קוקו, עם עגילים, עם צבעים, אחד בא עם מטפחת, אחד בא עם עגיל באף, באוזן, אחד ראיתי אותו פה עם עגיל פה, אחד כולו עם קעקועים, ואחד עם שטריימל, בלי שטריימל, אחד עם כיפה סרוגה, אחד עם כיפה אדומה. כל מיני סוגים של אנשים שאתה לא האמנת שאתה תראה אותם שם. ויש אנשים שאני אישית הכרתי אותם וראיתי אותם שם, לא האמנתי שהם בכלל חזרו בתשובה. אחרי זה במסקנה אני הבנתי שכל הנשמות האלה זה רבנו מתקן אותם. יש לו את הדרך לתקן אותם לאט לאט עם הרבה סובלנות. זה הכוח של הצדיק האמיתי. לגלות לכל יהודי ויהודי את הנשמה שיש בתוכו. לפעמים אנחנו שוכחים שיש לנו נשמה בגוף, שהנשמה רוצה תורה, שהנשמה רוצה מצוות, שהנשמה רוצה מעשים טובים, היא רוצה חסדים. ובמה אנחנו משקיעים? בגוף, בלפלפה, בתאוות של העולם הזה. רבנו מאיר אותנו ומלמד אותנו שיש לנו נשמה, והוא מגלה לנו את הנשמה שיש בתוכנו. אז למה עננו שתרד אש מן השמיים? כי הצדיק האמת מבקש מהקדוש ברוך הוא שתי בקשות. הראשונה היא, ענני שתרד אש מן השמיים, דהיינו שיזמין לו הקדוש ברוך הוא חידושים אמיתיים שיכולים לעורר ולחזק כל אחד באשר הוא שם, שהוא בחינת אש מן השמיים. והבקשה השנייה היא שבני אדם ששומעים את הדיבורים יזכו להכיר ולדעת שזה לא מעשה כשפים. זאת אומרת שהגילויים האלה הם גילויי אלוקות ולא סתם דיבורים שאנחנו מדברים פה ברבנו. אשרי ואשרי הזוכה להתקרב אל צדיק האמת, אומר רבנו, ואינו חולק עליו, שאז יזכה לכל טוב אמיתי ונצחי, ויזכה לצאת מהבוט שנפל אליו ולתקן את כל מה שחטאיו ופשעיו עשו, ולחזור בתשובה שלמה אליו יתברך. אשרי לו ואשרי חלקו. ככה מסיים המהראש. אתם מבינים, רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו בדור שבאמת יש ברוך השם הרבה תלמידי חכמים, הרבה תורה, אבל זה לא מספיק שיש ליהודי ידיעות בתורה. זה לא מספיק. אני יכול לראות אתכם אחר, תלמידי חכמים, תשבו איתם, לעין הרע בן פורת יוסף, בקיאים בשולחן ערוך, 4 חלקים, ממש, הכל טוב, באמת. אבל אתה יודע, יש לפעמים איזה ניסיון, איזה רוח מצויה ככה, הוא נכנס לאיזה ניסיון לא טוב, הוא לא יכול לעמוד בניסיון, הוא עף באוויר. וזה לא אני אמרתי, זה בעל התניא אומר, זה רבנו אומר, זה הרב יואב אומר את זה הרבה פעמים, שהוא נתקל הרבה פעמים בתלמידי חכמים שנכנסו לאיזה קצת ניסיון, התפזר לו בכל הראש. היה אחד, ראש כולל אחד, שהחזיק פלאפון עם אינטרנט. ואיך הוא הגיע לזה בעצם? הוא בכלל היה בירושלים,
ראש כולל, היה יושב לומד כמעט 18-19 שעות ביום, הרבה שאלות בחושן משפט היו מריצים לו כמעט כל יום, הוא היה עונה להם תשובות עד שבא אליו פעם איזה מישהו ואמר לו תשמע, אתה ככה נבול תיבול, איך אתה יכול להמשיך ככה? יש וואטסאפ, אתה יודע מה זה וואטסאפ? יש וואטסאפ בפלאפון, שולחים לך הודעה, עכשיו תבינו, זה בן אדם שלא גדל על הדברים האלה, בן אדם שכל החיים שלו היה בתורה, הוא לא מכיר את התאומה הזאת, לא יודע מה זה אינטרנט בכלל. מול יש וואטסאפ, אתה תעשה לך קבוצה, הסבירו לו מה זה, אתה בשביל מה? אתה עכשיו שואלים אותך שאלות, תשלחו לקבוצה, תענה תשובה ברורה. וואלה, כן, נתנו לו לעשות ניסוי, הסבירו לו, רבותיי, הוא הגיע שם לכל מיני מחוזות, היום הוא חי עם גויה בארצות הברית. וכשבאים אליו ואומרים לו, אולי הרב תחזור, תשמע, זה לא, אין ייאוש בעולם כלל, רבנו אומר. אתם מכירים את ההוא שעלה לכל בו שלום, רצה לקפוץ, רצה להתאבד, והסתובבים מסביבו הרבה אנשים, וצעקו, תיזהר, מה פתאום, וזה, ותשמע, המשטרה, ועלו, מסוקים, ניסו לדבר איתו, הוא לא רוצה לשמוע שום דבר, והוא עובד לקפוץ, מוריד את הבגדים, משתולל. עבר איזה ברסלבר אחד, צעק לו, תשמע, חביבי, מה יש לך? אתה רוצה לקפוץ? למה? אני הייתי אצל רבנו בראש השנה, אני קורא כל יום תיקון הכללי, ורבנו אמר, אין ייאוש בעולם כלל, אמר, גם זה אין לי, קפץ. חשבתי שיש לי לפחות איזה משהו, גם זה אין לי, קפץ למטה. תבין, הוא הלך שמה, זהו, אז אמרו לו, בוא תחזור, אמר, לא, אני מבקש ממך רק דבר אחד, אני לא יכול לחזור. אני שקוע חזק בבוץ, אבל רק מה תפרסמו את הסיפור שלי. שכולם יראו את הסיפור, תפרסמו את זה. אז זהו מה שאומר הרב. אומר הרב, שיש תלמידי חכמים, הכל טוב ויפה, אני אסלח לכם, אבל שזה יש לנו להתרגל. רבנו נותן לנו כאלה עצות נבונות ועצות חכמות, כמו שבן אדם עכשיו הולך לנהיגה מונעת. מה זה נהיגה מונעת? נהיגה מונעת היא מלמדת אותך לא להיכנס למקרה חס ושלום של תאונה. לא לעשות דברים לא נכונים. זה מונע ממך בקיצור לעשות תאונה. רבנו, כשאתה מאמץ את התורה שלו, ואתה לומד את התורה שלו, את העצות שלו, את השיחות שלו, הוא בעצם מלמד אותך לא לעשות טעויות. במיוחד בדור כמו שלנו. דור כמו שלנו, אשרה, ואמרנו כמה פעמים, אשרה ואשרה חלקו של יהודי שמניח תפילין ונוטל ידיים כל בוקר. זה לא אני אמרתי, זה בעל שם טוב. כי יש דורות שאמרו, לפני התור של התנאים, אנחנו לא רוצים להיות כשיבוא משיח, כי אנחנו לא כל כך בטוחים שאנחנו נוכל לעמוד בניסיונות של שער ה-50. כי הדור האחרון יהיה חייב להיכנס לשער ה-50 של הטומאה, וכשנכנסים לשער ה-50 של הטומאה, לא כולם יוצאים בריאים מושלמים משם. אבל בכוח התורה ובכוח התורה של רבנו, ובכוח תורת החסידות של הבעל שם טוב, של בעל התניא, חסידות, אפשר לצאת משער ה-50 הזה ולעבור אותו בשלום. בלי זה, זה המשחק מכור לגמרי. ולכן אני מציע לכל אחד, באמת, כמו שהצעתי פה לכמה אברכים, והם עושים את זה בשמחה, והם רואים שינוי גדול בעבודת השם, שכל אחד ירגיל את עצמו לפחות ללמוד בשתיים שלוש ספרים של רבנו. זה ספר המידות, תיקח אותו, שים אותו בכיס, שיחות הר"ן, ונתחיל בליקוטי עצות. כל יום תקרא עמוד אחד, תראה מה זה מרפא לנפש, ממש עלים לי תרופה. אתה תראה איזה כוחות נפש אדירים, אתה תוכל לעמוד בניסיונות של הזמן הקשה והנורא הזה. ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יציל אותנו מהמחלוקת, יציל אותנו ממרעין בשין, וישלח לנו את משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה, מי לא יתפלל? איזה יופי, אל תתפללו בחוץ. פה אנחנו עושים כל אחרי שיעור כזה נפלא, שרבנו נמצא פה. תראו כמה, כתוב, הבעל שם טוב אומר, כתוב בירושלמי, שלעולם ילמד אדם וכאילו בעל שמועה נמצא על ידו. זאת אומרת שאתה מזכיר את רבה או את רבנו או את הבעל שם טוב או כל צדיק אחר, אתה צריך להרגיש כאילו עכשיו הוא נמצא לידך. אז הבעל שם טוב אומר, אצלי אין כאילו. כשאני אומר, אמר רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי נמצא לידי.
זו הייתה המדרגה של רבנו הבעל שם טוב, של רבי נחמן זכותו יגן עלינו. ויהודי יכול להגיע גם למדרגה הזאת. שכל הנשמות של הצדיקים שהוא מזכיר באותו שיעור, באותו מקום, כולם ירדו לאותו מקום, וממילא כולם התברכו מפי כל הצדיקים, אמן כן יהי רצון. רבי חנן, השיעור היה לרפואת טלי בת יונית, שהשם ייתן לה רפואה שלמה, רפואת המפרט בגוף, לרפואת שחר גוטליב בן סימי, שהשם ייתן לו רפואה שלמה, רפואת המפרט הגוף,